אז היום, בעצם היום יצא פארק שעשועים חדש, ובסוף גילינו שהפארק שעשועים שהקודם זה היה סתם לטייל בו והכל, אז זה לא בדיוק, סתם היה רק פשוט לטייל בו. עכשיו גילינו שיש פארק חדש אמיתי, גילינו את זה, וכן, עבר 3 חודשים מאז שהתינוקת נולדה, ובחרנו לשים לה את הבגדים בבית חולים, חמוד, אבל חושבת שנחליף לה, הבנות צריכות להתרגל, קודם כל להחליף לה חמוד הבגדים, אז יאללה, אנחנו ממש מתרגשים. טוב, תקשיבי, אז כן, יש לה מלא בגדים שהיא אוהבת, נכון חמודה? יקה. נראה לי שהיא התכוונה לכן. טוב, בוא נוריד לה את הכובע כי יום חם היום. יצא לה קצת שיער, אבל בסדר. מומי, אני מורגן. אמא, אנחנו צריכות להתארגן. אני חושבת שזה צריך קצת. אבל לא משנה, גם ככה אחר כך אנחנו בסדרות האחרון, אז תוכלו לקחת מה שאתם רוצות טוב. כן, אני רוצה את זה. אתם רוצות את זה שהיה פעם, שעשינו את המיטל בטובין? כן. אבל אם הפאקז אצלי, היא בטוח כאן בסביבה. אם לא, לא נורא. אמא, זאת הקשת שלי. אחלה פוטה אחותי. בטוחה, אני חושבת שהיא התבלבלת. לא, אני לא מתבלבלת, אבל יאללה, בוא נזוז. טוב, באמת אנחנו רוצים לזוז, אז יאללה. אוקיי. וואו, הקוקו ממש גדול. כי אמא, באים כבר להיות כאן. אנחנו כבר כאן. וואו, אמא. כמה חמודות. יואו, ממש כיף. אפילו זה את האופניים, אל תדאגו בנות, אני אקנה לכם אופניים. כן. אחותי, רק את מטפטפת, תני לי גם לי לדבר. בפטפטת, מפטפטת. כמה שחקי לך חמודונת. מה משב כאן? אני צריכה לשחק עם הקטנה. ואנחנו בינתיים לשחק. וואי, אחותי, נראה כאן ממש כיף. כן, צודקת, יאללה. בואי אפילו להתנדנד. יואו, זה כיף, אחותי. יואו, אפילו יש כאן קיר טיפוס. טוב, אני סיימתי. וואי, אחותי, זה קשה. כאן זה הכי כיף. בוא נגמר לנסות את תנסי. וואו, מה זה? לא נראה לי שזה כל כך כיף. יואו, אחותי, את כאן כי זה קטן. דבר ראשון, ואני בגדול. וואי, זה כיף. אחי, אחותי. לא באמת, אחותי. אני אנסה את זה. זה רק כיף. מה יש שם? עכביש. חכי. ימי הרגת. מה ימי? כי זה הרגת חול. וזה לא אמור להיות ימי. מה את רוצה? כלום. בוא נלך לראות מה אמא עושה. אמא רוצה שאנחנו נשחק איתה, כן. דקה, הבנתי משהו, דקה, אם אנחנו רוצים שנייה לעשות משהו. אוקיי, אחותי. עכשיו בואי נסמי על הכל. טוב, בואי נראה אם היא שומעת. לא, אני לא שומעת, אחותי.
טוב, אז בואי. אז אני באה. טוב, אמא עכשיו משחק. בנות, אם אתם רוצות בפעם הבאה לשחק, טוב כותבת. אתם לא יכולים לחשוב באמצע, זה ממש לא יפה. טוב, אמא. טוב, אמא. אמא, ביח, זה בצד משהו אחר. הפארק הסני היה הרבה יותר כיף. באמת לא יפה. יש לכם כל משחקים מה שבעולם. טוב, יאללה. בואי נתנדנד. זה כיף, אחותי. אחותי, תספרי לי בדיחה. אוקיי, אז, בטוחה. טוב, אז פעם אחת היה איש, והוא אמר לבת שלו שהוא נוסע ליער. ואותו דבר, אחרי שבוע הילדה אמרה, יום משעמם לי, והיא גם יצאה ליער וראתה את אבא שלו והתחילה פשוט לעשות מה שהוא עושה, והוא לא שם לו לב. איך הוא ישם לב? הוא הייתי מצחיק מאוד. אוקיי, בוא נלך לאנשהו אחר, אבל צריך קודם לשאול את אמא. מה אמא כבר תעשה לנו? בוא נשאל אותה. אפשר, מה כבר יקרה? יאללה, אמא, אנחנו רוצים ללכת למקום אחר. אתם באמת רוצים ללכת למקום אחר, באמת כל כך משעמם לכם. בטירוף, אמא. רוצות ללכת, לא יודעת, אבל בנות, זה לא פייר. יש לי רעיון. בנות, תחזיקו שנייה. שלום, טוב תקשיבו. אז כן, אז הנפיחות עדיין לא ירדה, בטח אתם שואלים. אז כן, הנפיחות עדיין לא ירדה כמו שהרופאה אמרה. אבל אם אתם רוצים פרק שגרת הבוקר עם הקטנה, שהיא גדלה קצת, כי היא עומדת ממש עוד מעט כבר לצמוח, אז כן, תכתבו בבקשה לייקים, להירשם לערוץ, בבקשה, אני מתחננת עליכם. הערוץ שלי ממש חשוב לי. ביי יוש.